סלמון הוא לא רק אוכל, הוא תרופה ללב שלכם. רואים את הפסים הלבנים האלה? זה אומגה 3. זה הדלק המדויק שמוריד דלקתיות בעורקים ופשוט עוזר ללב שלכם להשתקם. הסוד האמיתי הוא לא לייבש אותו. צריבה קלה, הרבה לימון ושמן זית איכותי. ככה שומרים על הערכים התזונתיים בתוכו. רוצים לשקם את הלב דרך הצלחת? תתחילו עם סלמון פעמיים בשבוע. לטיפים נוספים, עקבו אחרי שפר.